היי, תודה שאת כאן. אם הסרטון פוגש אותך, ככל הנראה הוא מדויק עבורך. כולנו עוברים תקופות מאתגרות ומורכבות. זה חלק מהחיים. בדרך כלל, כל תקופה כזו מורכבת ממצבים מסובכים או שינויים משמעותיים, ויכולה להתבטא בתחומים שונים, כמו ביחסים, עבודה, בריאות או נפש. זו תקופה שדורשת מאיתנו התכנסות, התמודדות והתאמה, ולעיתים גם התפתחות אישית. האופן שבו אנו מתמודדים עם האתגרים יכול להשפיע על הצמיחה וההתפתחות שלנו. קחי נשימה עמוקה ושחררי לאט את האוויר. עשי פעולה זו בכל פעם שתרגישי את הצורך. את לא לבד, ויש לך את הזכות להרגיש ולהתמודד עם אתגרים. את חשובה, ויש לך יכולת להתמודד. אני מאמינה בך. זמן והתמודדות יעזרו לך להתגבר על האתגרים. זה בסדר לקחת זמן לעצמך. תתני לרגשות שלך להתבטא. את יכולה להביע ולחלוק. לבקש עזרה זה לא חולשה, אלא חוזקה. שמרי על עדינות כלפי עצמך, ואל תטעי לחשוב שאת צריכה להתמודד בכל דבר לבד. זה הזמן לריפוי, ולאפשר לעצמך לשחרר. תזכרי שיש אתגרים שמאפיינים את חיי האדם, וזה חלק מהתהליך הטבעי. זה בסדר לבכות ולהרגיש את הרגשות שלך. את כרגע מטעינה את עצמך אנרגטית, וזה הזמן לתת לעצמך מנוחה. אל תתעקשי להיכנס לתוך הכללים. יש תקופות שמתקשים, וזה בסדר. קיימת בתוכך הבנה שהמצב הנוכחי אינו סופי, והחיים מתקדמים ומשתנים. תזכרי שאת אדם יצירתי, ויש בך את היכולת למצוא דרכים חדשות להתמודד עם האתגרים. תהיי קשובה לעצמך. דעי שכרגע את בתקופת למידה. בתקופה זו את לומדת דברים חדשים על עצמך. תזכרי שגם את הרגשות השליליים והקשים כדאי לקבל ולהבין. אין צורך להסתיר אותם. אל תתעקשי לפתור הכל בפעם אחת. עשי בכל פעם פעולה איטית אבל מדויקת. תני לעצמך את ההרפיה שאת זקוקה לה. זמן לזמן. קחי הפסקה מהחיים הדיגיטליים ותתענגי על רגעי שקט. עכשיו, כן, בדיוק עכשיו, את משחררת את השליטה ומבינה שלפעמים לא הכל בשליטתך. יכול להיות שלרגע קיים חשש, אבל עוד מעט תקבלי בהירות. זה בסדר לא לדעת את התשובה לכל דבר עכשיו.
זכרי שהכל זמני, וגם התקופה הזו תחלוף. תודה שהיית כאן, שהסבת את תשומת ליבך ופינית זמן לעצמך. מאחלת לך ריפוי ואהבה ללא תנאים.